בוקר טוב, עם ישראל היקר והטוב. הבוקר, כמו שאתם רואים, אני עם כיפה לאורך כל התוכנית. ולמה? ולמה? נו, תפתחו את הפריים ותראו למה. תפתחו על כבוד הרב. הנה, כבוד הרב הצדיק והיקר, שעושה למעננו ולמעני נסיעה מבית שאן לקריית אתא כדי לשדר איתי את התוכנית. ואני מחכה ליום חמישי כדי לפגוש את כבוד הרב. בגלל הקורונה יצאנו להיפגש פחות, אבל תכף אתה חוזר לבלו לעשות לנו שיעורי תורה במשפחה. בעזרת השם. תכף, כבר אחיין שלי לירן רוצה אותך לחנוכת בית לשיעור תורה אצלו. בעזרת השם. הוא צריך לדבר איתך. אז דיברנו. דיברתם כבר. איזה... אתם עושים מאחורי הגב שלי דברים. אגב, היום צופים יקרים, אתם לא יכולים לראות, חבל. כבוד הרב הביא את שניים מילדיו הקטנים והחמודים. אליה ותאל, תאל ואליה, שבאו לראות את אבא. מפיץ תורה ויהדות בעם ישראל, ילדים מתוקים, מתוקים, בדיוק כמו שכל יהודי היה רוצה לראות, כאלה צנועים, חמודים, כאלה, יראי שמיים קטנים, כמו שצריך. הם לא מדברים, אתה רוצה להשמיע קול, להשמיעו איזה קול. אני שמעתי, אני שמעתי, אתם לא יכולים לשמוע, זה קול כזה ש... זה דציבלים שרק באולפן אפשר לשמוע. אוקיי, כבוד הרב, מה שלומך? ברוך השם, מני, מה שלומך אתה? אני גם, ברוך השם, אתמול הייתה עוד תוכנית של לטמה, של, אתה יודע, תוכנית הסאטירה הימנית, ותגובות, ברוך השם, תוכנית מוצלחת, ואחלה תגובות, ואני מרוצה. ברוך השם. נותנים בראש קצת לצד השני, אתה יודע, שנים, מה זה שנים? מקום המדינה אנחנו רק סופגים וסובלים מסאטירה ואמירה מצד שמאל ימינה. ואתה יודע, כולם יד אחת עלינו, על הימין, למרות שהימין הוא רוב מכריע בציבוריות היהודית ובכלל בארץ, אבל את הקול של הימין לא אפשרו לשמוע, להשמיע, בטח לא בג'אנר של הסאטירה. אז ברוך השם שקם באמת ערוץ 20 ובאמת משמיע. אנחנו קוראים לזה הצד האמיתי ואת הצד האחר שבאמת צריך להישמע וחייב להישמע. ברוך השם. מה, איך אתה מרגיש את ה... אתה שמת לב לפתיחה? אתמול, השבוע ישבתי בבית קפה פעמיים עם יוסי וידר יקירנו, וזה משהו, אתה יודע, ראיתי המון אנשים בזה, בבית קפה, וזה היה ליד הקניון, הקריון, ואנשים וזה, וכאילו תחושה של לקראת סוף המגפה, מה אתה אומר? אתה מרגיש את זה? זה נשמע ככה, אין ספק שזה נשמע ככה, ובעזרת השם, בעזרת השם, ברוך הוא באמת, כבר לקראת החג הקרוב פסח, שבה הוא קרב, יהיה ישועות גדולות בעזרת השם, חודש ניסן, כבר ראש חודש לפנינו, שבוע הבא, אין ספק ש... תתכונן לשיעור תורה אצלנו, אני מבקש, תפדה את כל התוכניות שלך. חודש ניסן זה חודש של גאולה גדולה, ולכן אולי באמת אלוקים יגאל את עם ישראל מתוך המציאות הלא פשוטה של הקורונה, ועם ישראל באמת יבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מה רצה מאיתנו, שזה יהיה מאחורינו בעזרת השם. כן, בתנ"ך פנחס קנה עצר את המגפה בעידן שלנו, כנראה שזה יהיה בנימין נתניהו, זה יהיה על שמו עצירת המגפה, לא יעזור לאף אחד כלום, כי העובדות מדברות, אתה יודע, הלך ראש בקיר נגד כולם, קיבל החלטה אמיצה, על גבול המטורללת, להביא לפה מיליוני חיסונים שרק קיבלו את האישור שלהם, אבל לקח את הסיכון, הבין שזו, הבין יותר מכולנו, אין מה לעשות. והנה, תראה את התוצאות, כל העולם עדיין, אתה לא מבין מה הולך בעולם, על איזה מלחמות על חיסונים. איזה מלחמות על חיסונים יש בעולם. ופה יש כבר חיסונים, הולכים להכין חיסונים לסיבוב הבא, שאם במקרה, אתה יודע, יש סיכוי שהחיסון הזה הוא... רק לחצי שנה, הלוואי שלא, אבל יש סיכוי שכל חצי שנה... אז כבר מתארגנים, ככה עובד מנהיג אמיתי, אסטרטג, עם ראייה, קדימה, עם חזון, שלא... מקווה שעוד שבועיים שלוש מתי הבחירות. כן, עוד שבועיים שלוש, עוד שבועיים. שמחה גדולה בעזרת השם. בעזרת השם, שאתה יודע, מה שצריך להיות זה רוב ימין, ממשלה ימנית, ולמה? כי... בקרב היהודים בישראל, במדינת ישראל, 80% הם ימין. בין 75% ל-80% הם ימין, פשוט ככה. עכשיו, כל המטורללים האלה שמפלרטטים עם השמאל כרגע, שזה, תסלחו לי, בנט, גדעון סער, ליברמן שהוא כבר לא יודע מי הוא, אבל כל אלה שכאילו הם ימין, הבוחרים שלהם הם גם ימנים, אבל הם מפלרטטים כרגע עם השמאל, עם מרב מיכאלי, עם כל עוכרי ישראל למיניהם. פוליטיקה. הכל בגלל איזו שנאה אישית לבנימין נתניהו, זה משהו מטורף ומטורלל, אבל
הם לא מעריכים את הבוחרים. בבנימין נתניהו יש כרגע מעל בסביבות 3 מיליון תומכים רסמי, שזה התומכים של הליכוד, התומכים של הציונות הדתית ושל ש"ס ושל יהדות התורה. כולם אלה תומכי נתניהו, וזה, אני חושב, מעל 3 מיליון אנשים, אז אי אפשר להעלים את האנשים האלה ואי אפשר להתעלם מהם, אז זה... אז בגלל זה אנחנו... באמת איזשהו אחדות כזה בצד הימין, אם שיהיה אחדות בצד הימין, אז בעזרת השם בטוח שהימין ינצח, והצד האמיתי והנכון לעם ישראל ינצח בעזרת השם, וככה יהיה. בעזרת השם, ואיך התחלתם שיעורי תורה יותר נרחבים בעקבות ה... כן, כן, ברוך השם, בתי כנסת, בתי מדרש יותר, ברוך השם, החזרנו את השיעורים של פעם, יש ברוך השם הרבה אנשים מתחילים לבוא, מתחילים להיכנס לשגרה, בחזרה לשגרה הרבה יותר טובה, הרבה יותר בריאה. אני מאמין שהקורונה עשתה משהו, וכן, זו הייתה המטרה שלה, לעשות משהו אצל כל אדם אישית בחייו וכללי בעם ישראל, בצורה יותר פנימית, ככה יותר נקיות הדעת, לא להתעסק עם בני אדם אחרים, אלא להתעסק כל אחד עם עצמו, ולצאת לדרך חדשה וטובה בעזרת השם. בעזרת השם. אז מה יש לנו היום? וואי, אתה לא מבין, כבוד הרב, איזה אנשים מעניינים יש לנו. איזה... קודם כל, האחים דוידוב, שעוד מעט יגיעו, זה משהו שאתה בא, אני חושב שאתה בא מקרה, מבית שען במיוחד בשביל האחים דוידוב. שמוח, כן, אין ספק. זה צמד מהמצחיקים בארץ. קודם כל, אני בא בשבילך, א', בשבילי? לפעמים בורא עולם א'. אתה בא בשבילי, ואני בא בשביל האחים דוידוב, אתה מבין? אז תבוא, אתה בא, לא, וגם... אנחנו קודם כל בשביל בורא עולם באים, קודם כל בשביל הקדוש ברוך הוא, להפיץ את תורת השם ולהראות באמת כמה... הדרך של השם היא דרך נכונה ודרך טובה ודרך בריאה לכל אחד ואחד מאיתנו, וכמובן אנחנו באים פה אליך לערוץ 20 בעזרת השם, שיעלה ויצליח מעלה מעלה שעוד כמה שנים הערוץ זה יהיה הכי חזק בעזרת השם בארץ. אמן. מגיע לו, האמת מגיע לו, אין ספק. ערוץ צנוע וקטן שמביא את האמת. מביא את האמת, אתה יודע, אני מכיר, אני... אתה יודע, יום, בימי שני אנחנו מסלמים את לטמה, זה שם באולפן בירושלים, ואתה לא מבין, כבוד הרב, אתה צריך לבוא איתי. אתה צריך לבוא איתי, באמת, אתה תראה. אנשי טלוויזיה, שכולם חובשי כיפות עם ציציות, והבנות עם שוויסים ברובן, וכולם יראי שמיים, וזה כיף לנו. אגב, זה גם האופי שלהם, זה מעבר ל, אתה יודע, לחזות החיצונית. נכון. הם אנשים, סליחה, כן, תסלחו לי כל אנשי התעשייה שעבדתי איתם בטלוויזיה לאורך שנים, הם אנשים ש... לא רוצה להגיד יותר טובים, כדי שאנשים אחרים לא ייפגעו, אבל... הם מחפשים את הטוב, בוא נגיד. יותר כיף בקרבתם. בוא, אני מנסה לנסח את זה ככה שלא ייפגעו אחרים, אבל הרבה יותר נוח וכיף ונעים בקרבתם. כי מי ש, אתה יודע, קרוב לבורא, הוא משתנה. הוא הופך להיות בן אדם אחר. מעדן, מעדן את עצמו. התורה מעדנת את האדם. אין ספק, אתה אומר דברים שמאוד נכונים. אדם יש לו כלים של תורה מני, חיים טיפה יותר אחרת, יודע איך להתנהל מול אנשים, איך להתנהג. בפרט מבחינת הצניעות והענווה וכל הדברים האלה, ברור, יש הבדל בדברים האלה. בלי ספק. אז יהיה לנו היום גם זמר מעולה, במיוחד זמר אירועים וחתונות ועוד, רן סנדלר, שהוא אחלה. אגב, תדע לך שאני, כל המרואיינים שלנו הם יראי שמיים, ואם לא, אם הוא חילוני, אז הוא מכבד מאוד את היהדות ואת יראי השמיים. אז זה שתדע לך. ויהיה לנו את מתן פלג, מנכ"ל... תנועת אם תרצו, התנועה הכי חשובה שקמה פה אולי אי פעם. תנועה ימנית שמגנה על חיילי צה"ל ועל מדינת ישראל היהודית. ומי עוד יהיה לנו כאן? אני ככה מתוך זיכרון, אפילו אף אחד לא אומר לי כלום. תראה כבוד הרב איזה זיכרון. ויהיה לנו כאן את שלום פרץ, שיביא לנו סיפור מדרש מרתק. והנה, הוא אומר לי עכשיו, תראה, אתה מבין? הבמה יוחאי, הוא שנרדם, כי אני אמרתי חי ורונן דוידוב הראשונים, ועכשיו הוא אומר לי חי, כי הוא פשוט אוהב אותם מאוד, אז אני יודע, אני מבין, אז גם כמובן חי ורונן דוידוב, האחים יוצאי בוחרה, שיכבשו את המדינה בעזרת השם, והקומיקאי לוי ספוטה, שהוא מוציא סרטונים קוראים אחד-אחד, ויש לו גם הצגה חדשה, אנחנו נדבר איתו, ואת השיעור תורה של כבוד הרב, פרשת ויקהל, פרשה שמתחילה עם ציווי לשמור את השבת, ואז עוברת למשכן, נכון, כבוד הרב? אמת, אמת. כן, אתה תסביר לנו אולי בהמשך, למה זה מתחיל דווקא עם שמירת השבת, ואז אתה תסביר לנו הכל. כמובן. אז תגיד לי, אתה לי טעות, אתה מחליט פה בתוכנית, בימי חמישי אתה בא לבית, כבוד הרב. תגיד לי מתי להתחיל. לפעמים
אפשר להתחיל בשם השם, נעשה ונצליח. יאללה, בואו. זה סגולה גדולה, אתה יודע, כל דבר שאדם בחיים, אופי שהוא מתחיל אותו, הוא אומר בשם השם, נעשה ונצליח. אמן. באמת, זה סגולה להצליח בכל דבר ודבר. תאמצו את זה, חברים. לפני כל פעולה, להגיד בשם השם, נעשה ונצליח, וזה יקרה בעזרת השם. אז בואו נראה אם אנחנו מוכנים, הקונטרול מוכנים לשים לנו איזה מערכון מאתמול מלטמה, שיוביל אותנו לרעיון הראשון. אז תקבלו מערכון מתוכנית לטמה של אתמול, בבקשה. מני, בטח שמעת על ההחלטה של בית הדין הבינלאומי בהאג לשפוט את חיילי צה"ל על פשעי מלחמה בצוק איתן. מה אני אגיד לך? ראיתי איך נראה הרכב בית הדין בהאג, אני אומר לך, באמסטרדם יש פחות מסטולים. אז בעקבות ההחלטה הזו הזמנו לראיון את דובר ארגון שוברים שתיקה, זמיר בלופרמן. שלום לך, זמיר בלופרמן. זמיר? שלום! מה זה היה עכשיו? שברתי שתיקה, ואני רוצה למחות. ההפקה התעקשו לשלוח לי מונית בידיעה שאני אך ורק מתנהל בתוך סוס טרויאני, ורצוי סוס ערבי. איך ערבי אם הוא טרויאני? טוב, בואו נתחיל. זמיר, איך התגלגלת לארגון שוברים שתיקה? תראו, כבר מלידה היה ברור שיש לי את זה. כבר בבדיקת ההתפתחות הובחנתי כשטינקר כשהלשנתי לאימא למאבחנת. זה המשיך בגן כשהייתי המלשין של הגננת, ואז על שנות בבית הספר. תבינו, אני הייתי התלמיד הזה, כשכל הכיתה רוצה להבריז, ואז ממש ברגע האחרון עושה פרסה, מלשין למורה, מפיל את כל הכיתה. כן, וזה לא עבר בשקט, כפי שהתברר. כן, התלמידים הגישו נגדי תביעת דיבה למנהל. נאלצתי לפצות את כולם בלחמניה ושוקו. אני אומר לכם, זה בושה וחרפה. הייתי רוצה לשאול אם אתה מרוצה מההחלטה של בית הדין בהאג. זאת אומרת, ברור. הרי התובעת מגמביה הסתמכה על העדויות שהארגון שלנו מסר לה. והיא תצוד את החיילים הפושעים האלה אחד-אחד. הרי היא באה ממשפחה של ציידים. ידעתם שסבא שלה היה הבומרנג של אידי אמין? לא משנה איפה אידי אמין היה זורק אותו. הוא היה חוזר. אתה מתכוון לתובעת פטו בן סודה. אומרים פטואה. וכן, אני הייתי בן סודה של פטואה. והיא מבינה בפשעי מלחמה, הרי היא הייתה היועצת המשפטית ויד ימינו של הדיקטטור האכזרי, ואני רוצה לוודא שאני מבטא את זה נכון. יג'עמה. כן, הוא לא חיסל אף מתנגד משטר בלי אוקיי של בן סודה. תשמעו, האישה הזאת היא ענקית. נפילה. אני מבין שאתה מסרת לה עדויות באופן אישי. בהחלט. סיפרתי לה על החייל מהפלוגה שלי, שירה בפלסטינית עם בדיקת הריון חיובית. זה קרה 2 מטר ממני, בסג'עייה. ניסיתי להציל את הילד, אבל זה היה מאוחר מדי. באמת? אבל לפי מה שידוע לנו בזמן מבצע צוק איתן, היית בסבב הרצאות בחול. אני לא דיברתי על צוק איתן. אני מדבר על מבצע עמוד ענן. איזה זוועות הגדוד שלי עשה שם. הסמגד שלי אכל תינוק פלסטיני בתוך בגט מול העיניים שלי. עם מיונז. אבל התחקירנים שלנו מצאו שבמבצע עמוד ענן, אתה והגדוד שלך עשיתם קו בצפון בכלל. נכון. זה היה תינוק פלסטיני, תושב תל חי. איך תל חי? אתה אמרת שזה קרה בסג'אי, אתה לא עקבי. זה מה שאתם לא יודעים, כי הצבא משקר ומתייח. יש המון פשעי מלחמה שקורים בתל חי שמתרחשים בסג'אי. מה אתה אומר? זה לא מסתדר גיאוגרפית. קשה לכם, אה? האמת קשה לכם, אתם גדלתם על האתוס של הצבא המוסרי בעולם. אני בשירות שלי ראיתי דברים אחרים. אני זוכר במבצע עופרת יצוקה מול העיניים שלי, איך סרן משה קבילו ריסס 30 קשישים עזתים עם מצ'טה. קצר אותם כמו קומביין בשדה תירס. טוב, זמיר, אנחנו הגענו מוכנים. אכן, יש קצין בשם סרן משה קבילו, אבל הוא בכלל שרת בטכני, והשתחרר 2 לפני עופרת יצוקה, אז באמת. נו, אבל למה העבירו אותו לטכני? זה בגלל האירוע המזעזע, כדי להסתיר את פשעי המלחמה שהוא בצהל ביצעו במבצע חומת מגן. אתה אמרת מבצע עופרת יצוקה. כי החומת מגן הייתה עשויה מעופרת יצוקה. חומת מגן זה היה טבח. אני הייתי שם והתוודעתי לאכזריות של חיילי צה"ל. תושבי עזה האומללים שם חוו רצח עם. באמת? אבל חומת מגן היה מבצע ביהודה ושומרון. בדיוק! כי צה"ל ירה על עבר מיהודה ושומרון, על עזה וקטל אלפים. אל תתווכחו איתי. אני הייתי שם, ראיתי את זה בעיניים. לא זכו בעולם עוד מבצע אכזרי כמו ענבי זעם. ענבי זעם אמרת? זה היה ב-96. אוי, אל תנסה לבלבל אותי עכשיו עם עובדות נכונות. תקשיבו, ארגון שוברים שתיקה שם את האמת נר לרגליו. אפילו נשרפו לי הבעונות מהנר. אני שמח על כך. שלא לדבר על מה שחיילי צה"ל עוללו במבצע סופה במדבר, מבצע שלמה, מבצע אנטבה, מבצע סבתא ומבצע 1+1 במשביר. את הכל סיפרתי לציידת. היא ממש החבירה מהעדויות. כן, מה אתה אומר? תגיד לי, איך אתה מסביר את זה שהארגון שלך מקבל מימון מארגונים אנטישמיים בחו"ל? זה כי בארץ אף אחד לא זורק שקל. אין לנו גב.
אנחנו ממש גבלס. גבלס, כן. אוקיי, זמננו תם, תודה רבה לדובר שוברים שתיקה, זמיר בלופרמן, אתה יכול לפנות את המקום שלך במוריין הבא. סליחה, רק לפני שאני עוזב, חשוב לי שכולם ידעו שאת העדות לבית הדין בעד, אני מסרתי על סמך דברים שראיתי בעיניים שלי. הכל אמת, מראה עיניים לא משקר. בסדר. סליחה. נו, כבוד הרב, מה אתה אומר? מדהים, מאלף. אהבת את המערכון, את המערכון, ואתה יודע, ואני בכוונה כיוונתי, האמת הייתי, אולי צריך להיות יותר בוטה, כי הארגון הזה הוא איום ונורא. אוי, לא סגרתי את האייפון, שנייה, סליחה, בשידור. כן, נגד עם ישראל, נגד חיילי צה"ל, ובכוונה שמתי את המערכון הזה כרגע, כי יש לנו מישהו שהוא, אם שוברים שתיקה מקבלים פריחה, זה מהבן אדם הזה שאנחנו כל כך אוהבים, וזה מתן פלג, מנכ"ל תנועת אם תרצו, תנועה חשובה ביותר שקמה לנו. בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב, מה נשמע? בסדר, מתן, אני פה עם כבוד הרב יוסי הרמה, שסיפרתי לו אודותיך, והוא מעריך מאוד את פועלכם. אתה במקרה ראית את המערכון הזה? במקרה? לא הספקתי, אבל אני מתכוון לראות אותו היום, אל תדאג. אז נתתי בראש לנציג, לכאורה זה שחקן, כן, נציג שוברים שתיקה, והוצאנו אותם שקרנים. האמת, שום מערכון לא יכול להוציא אותם שקרנים כמו שהם באמת. אבל בוא, אני רוצה לשמוע ממך קצת על המאבקים שלכם נגד הארגון הזה, הנורא הזה. אוקיי, נשמע באמת להסביר באמת מה שקורה בו, וגם איך הוא הגיע עכשיו או שוב פעם לכותרות. אגב, אני שומע את ממש הרבה רעש מאחור, אז זה אצלכם איפה? טכנאים בקונטרול, אדון פלג שומע רעש. כי פה באולפן הכל שקט. אוקיי, בכל אופן, אז ארגון שוברים, אני אשתדל בכל זאת לנסות לשמור על רצף, למרות הרעשים. ארגון שוברים שתיקה הוא תופעה. הוא משהו שהוא מאוד מיוחד וצריך לשים אליו לב. ארגון שוברים שתיקה הוא ארגון תעמולה. אוקיי? זה ארגון תעמולה, הוא מקבל כספים, כלומר, הוא מקבל תרומות, כלומר, הוא מתפרנס מהכפשת חיילי צה"ל בעולם כולו. זה מה שהארגון הזה עושה, על זה הוא מקבל את הכסף. הוא מקבל את הכסף שלו על דליית עדויות, ואז הוא מסלף אותם, שכביכול מפלילות את חיילי צה"ל. זה מקבל את הבונוסים שלו, זה מקבל את הכסף שלו, והוא מגיע, רוב הכסף מגיע מהאיחוד האירופי, בממשלת גרמניה, אוקיי? גרמניה והאיחוד האירופי הכי הרבה, ואז התקציב שלו מתחלק במדינות נוספות באירופה, וכל מיני קרנות זרות שאנחנו מכירים, כמו הקרן לישראל חדשה. בדיוק. הבעיה בארגון הזה, שהארגון הזה, מעבר לכל מה שאתה יודע, על השקרים, על הסילופים, על קידום הדלגיטימציה נגד עם ישראל היושב בציון, זה העובדה שהוא עטוף על ידי ממשלות זרות. מה שהמשפטנים אוהבים לומר, האפקט המצנן, מדינת ישראל וצה"ל מרגישים אפקט מצנן משוברים שתיקה. אי אפשר להתעלם מהעובדה הזאת. אתן לך דוגמה, ב-2017 הגיע שר החוץ הגרמני, זיגמר גבריאל, הגיע לישראל, כן? והוא אמר, אני מעדיף לפגוש את שוברים שתיקה ובצלם, מאשר את ראש הממשלה, ראש ממשלת ישראל, נתניהו. אוקיי? ואז נתניהו אמר, אם אתה הולך לפגוש אותם, אני לא פוגש אותך. וזיגמר, הגרמני, פגש את שוברים שתיקה ובצלם. כלומר, כשאתה ארגון, ויש לך מעצמה כמו גרמניה, שמוכנה להגן עליך, זאת עוצמה פוליטית שאין כדוגמתה, ולכן אותו ארגון שהוא קיקיוני, שהוא מוזר, שאף אחד, כמה אנשים בחברה הישראלית חושבים את ההזיות שהם מקדמים, אתה מבין? תכף אני אגיד לך מה אני חושב על העניין הזה של תושבי ישראל, אז אני אגיד לך עכשיו, כי פשוט אני מהראשונים שיצאו נגד הטמבל ההוא שהכניס אותו לאח הגדול, ומה עשו התקשורת הישראלית, כי יש ביניהם כאלה שכן מצדדים בארגון האיום והנורא הזה, הם הכניסו מישהו לאח הגדול שהיה דובר הארגון בזמנו,
ופשוט החביבו אותו על החברה. תראו איך הם נראים, הם אנשים אדיבים, מנומסים, אנשי שלום, תראו, הם, כאילו הם כיבסו את הפרצוף המוכתם של הארגון הזה דרך הבחור הזה משוברים שתיקה. אתה שמת לב לזה? בוודאי. וזאת אחת הבעיות הגדולות, שאנשים לא יודעים גם להבדיל בין ביקורת שהיא לגיטימית לבין הכפשה ושקרים ושנאה. עכשיו, כשהשנאה והשקרים עטופים, או שמנסים לעטוף אותם בכל מיני, כמו שאמרת הרגע, נחמדות כזאת, אז זה בעצם הדבר הכי גרוע. עכשיו, שוב, צריך לזכור, לשוברים שתיקה אין שום תירוץ אמיתי ללכת ולהכפיש אותנו בעולם מתוך הטענה שבישראל לא מקשיבים להם. אני מזכיר לך שבחוברת העדויות המסולפות והשקריות שהם הוציאו אחרי מבצע צוק איתן, הפרקליטות הצבאית בעצמה לקחה את החוברת, הלכה ויתרה חיילים וחקרה אותם. כלומר, אם אתה ארגון והפרקליטות הצבאית לוקחת אותך כל כך ברצינות, אז למה אתה לא מסתפק בזה? למה אתה עוד הולך לאיחוד האירופי ומסניא את חיילי ישראל על האירופאים האנטישמים האלה? זאת בעיניי... כי אתה מקבל כסף מהצאצאים של הנאצים, בגלל זה, כנראה. פה אתה אמרת משהו שהוא באמת מאוד מצער, שזאת האמת, שפשוט אירופה מוכנה לשלב בנדיבות ליהודים וישראלים שיאששו אצלם בנפש את אותה שנאת ישראל. וזה בעיניי דבר שהוא כל כך כל כך בזוי, וזאת תופעה שחייבים להילחם בה. איזה מזל שיש אתכם ויש את עד כאן, באמת נכון. מזל גדול. תגיד לי, למה הארגון הזה... אני תושב, אתה יודע, תושב רגיל במדינת ישראל, ושאני רואה מה הם עושים, אני לא יודע, כאילו, ואנונו ישב בכלא 18 שנה, לא יודע אם על יותר ממה שהם עשו. את האמת אני אגיד לך. הם עושים נזק, שאתה יודע, אגב, מישהו, אתמול ראיתי מישהו, באיזו מדינה זה היה, כן, בסינגפור, עצרו אותו רגע לפני שהוא הולך, נכנס לבית כנסת להרוג יהודים בגלל חומרים שהוא ראה, בהקשר של האג ופשעי המלחמה של צה"ל, שמי שהעביר להם את השקרים זה כמובן ארגון שוברים שתיקה. זאת אומרת, הם מביאים אפילו לפגיעה פיזית ולרציחות בעקיפין נגד חיילים ויהודים. אתה מבין עד כמה הם נוראים? כן. אגב, כל מה שעכשיו אמרת זה ממש נקודות שאפשר לחבר ביניהם מאוד בקלות. כלומר, אתה זרקת למשל את הנושא של ריגול, ולפני כן את ארגון עד כאן. ארגון הרי עד כאן הרי הגיש תלונה במשטרה בכך שבעדויות של שוברים שתיקה רואים, כן, בצילומים שהם הצליחו להביא מהם, רואים שהם ממש מנסים לדברר חיילים, לדעת איזה כוחות יש, עם איזה כלים משתמשים, ממש ממש ריגול. אבל הפרקליטות לא רצתה להתעסק עם זה, פשוט בגלל אותו אפקט מצנן, בגלל העוצמה הממשלתית הזרה מאירופה, לא רוצים להתעסק עם הארגון הזה. אני אומר לך, יש פה באמת בעיה חמורה, ובאמת בעיה הזה גם באמת, אני באמת מחזק את מה שכרגע עושים ארגון עד כאן, כי בעצם מה הם עושים? צריך לזכור, בגלל אותה חוברת עדויות, הרי יש חיילים שהלכו ונחקרו על פשעי מלחמה. מי ניתן לך שאתה עכשיו נלחם בחמאס? ויום אחרי זה לוקחים אותך פה כפושע, כאחרון הפושעים. אבל על מה? יקירנו, אתה צודק. כן, נגמר לנו הזמן, אני רוצה רק שהרב יגיד כמה מילים לפני שאנחנו עושים. מתן, שלום לך צדיק. שלום לך, כבוד הרב. בשניות שנתרו לנו, אני רוצה להגיד לך, כל מה שאתם מדברים, אתה ומני, אני פחות בענייני בנושא הזה, אבל אני שואל את עצמי, האם הארגון הזה בכלל הם יהודים? זו שאלה אם בכלל הם יהודים, שאדם שמלשין על יהודי אחר, או בכלל יוצא נגד מי ששומר על המדינה, זה, אני אומר לך אישית לעצמך, אתה שליח של אלוקים, תמשיך להילחם, ואל תן לשום דבר בעולם שיעצור אותך, אם אלוקים בחר בך, בחר בך הקדוש ברוך הוא, תילחם באנשים האלה, כי אנשים שהורסים את המדינה, שהורסים את המשפחות של החיילים האלה, זה עזות שספק אם הם יהודים, ספק אם האנשים האלה שיוצאים נגד המדינה. ספק גדול, אני גם חושב. על זה נאמר, הוא יבוא איש אנשי ביתו, מתוך העם שלנו, קיימה, אני לא יודע אם דבר כזה יכול להתקיים בכלל. אין לי מושג איך בכלל לא עוצרים אותם. ישראל הדמוקרטית המוגזמת. איך לא עוצרים את מה שהם עושים כביכול. מזל שיש לנו את מתן פלג, באמת מזל, אני אומר לך, אם ארגון אחר... אלוקים ייתן לך הרבה כוח, מתן. מתן, אחינו, תבורך ורוץ לראות את המערכון. סגול למצוות, תודה רבה, בהחלט. תודה. שמשמור אותך, מתן. יום טוב, תבורך, תודה רבה. כל טוב.
היה מעניין איתו, תמיד מעניין איתו, אבל יש לנו תמיד כאילו הסד של זמן ומגבלות. כן, אבל איך המשרד, נגיד, מדינה יהודית לא עוצרת את האנשים האלה מלדבר, לא עוצרת אותם. כבוד הרב בכלא. כן, לעצור את הארגון הזה, לעשות שאלות להם בכלל לדבר. אתה אמרת על השנות, זה יותר, הרבה יותר גרוע מהשנות. זה סילופים, הם מוציאים דברים ומעבירים כאילו שהם עדים מהשנות. זה פלא גדול, זה איך זה יכול לדבר כזה, לא יאמן. אנחנו נצא להפסקונת וכבר חוזרים. אהלן חברים, כבוד הרב עדיין באלם, הוא עסוק בתורה כל הזמן, עסוק בתורה ועסוק בטוב, הוא אפילו לא תמיד שם לב שיש בתוך מדינת ישראל כל מיני פלא. ארגונים עוינים שרוצים להרוס אותנו, ולמזלו, הוא שמח לשמוע שיש ארגונים שנותנים להם פייט אמיתי, כמו אם תרצו ועד כאן, ומתן פלג, שכמה חשוב שהם קיימים, באמת, כמה חשוב. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לדבר עם שלום פרץ, שזו הפינה הקבועה שלו בימי חמישי, ושלום פרץ מספר לנו כל מיני סיפורים מעניינים על אנשים מעניינים ומרתקים, חוץ זה שהוא צייר גדול והוא צייר את הציור הגדול שנכנס לגינס בשנת 90 ומשהו, אבל זה לא קשור לדברים שהוא בא להגיד לנו. אז נגיד בוקר טוב לשלום פרץ, יקירנו. בוקר טוב, מני הצייק, בוקר טוב זה הרב יוסי הרמה. בוקר טוב, צדיק. תופי הבוקר. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומכם? גם ברוך השם, חוץ משוברים שתיקה אין לנו תלונות. אז תראה, אנחנו בעזרת השם, המסלול שלנו היום הולך, אם אתה מכיר, ארלוזור בתל אביב, מול הרכבת שמה, לכיוון ירושלים, נעבור לטבריה, ובעזרת השם נסיים בניו יורק. אז נתחיל בארלוזור, מני, אתה בטח מכיר, את המוניות השירות הצהובות של עשרה נוסעים עם נהג, עם הידית הזאת של הנהג שמסובב אותה בתנועה כזאת של איום. בטח כתבת על זה משהו פעם, לא? כתבתי על כל דבר. האמת שעל כל דבר כתבתי בחיים. לא נשאר לי. רק אני רוצה לכתוב על הרב כמה אני אוהב אותו, זה מה שאני רוצה. נשאר לי לכתוב. כן, כולנו. אז אנחנו מתחילים עם מונית כזאת, מונית צהובה של מוניות שירות. והנהג מחכה בארלוזור בתל אביב, שהמונית תתמלא, נכנסים למונית חבר'ה דתיים, חרדים, והמונית יוצאת לדרך. אחרי כמה דקות נסיעה, אחד הנוסעים מוציא ברכת הדרך, ומתחיל לברך בקול, ירצו מלפניך, השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, שתוליכנו לשלום וכו'. ואז הוא מגיע לאיזה מילים שכתוב, ויהי רצון שתצילנו מליסטין וכו', ומחיות רעות בדרך. והנהג היה כזה טנטן שלא כל כך מסתדר עם דתיים, והוא לגלג, הוא עשה פרצוף כזה מלגלג, כשהוא שמע את המילים, ותצילנו מחיות רעות בדרך, הוא חיכה שהבן אדם הזה שדרך, יסיים את הברכה, כולם ענו אמן, ואז הוא אמר, רבותיי, אתם קצת באמת מיושנים, אנטיקות קצת, איזה חיות רעות יש לך בגביש מספר אחד מתל אביב לירושלים, אני לא ראיתי נמרים, אני לא ראיתי דובים, לא ראיתי עריות, אתם צריכים קצת להתקן את ברכת הדרך. טוב, נהיה שקט כזה במונית, יש טיפוסים כאלה שאתה לא עונה להם בכוונה, כי הידע שלהם מצריך המון המון השקעה, וזה לא המקום וזה לא הזמן, זה רק יגרום להתלהטות, ונהיה איזשהו שקט במונית, והמונית נוסעת, ואחרי איזה 20 דקות הם מגיעים שם לנווה אילן, מתחילים את הירידות למטה, מישהו ביקש להחליש טיפה את המזגן, כי היה ממש מקפיא וקר. הנהג פתח את החלון שלו קצת לברר את המונית, ופתאום נכנס דבור אימתני למונית, דבור אדיר בגודל וואו, של כדור טניס. הנה, אנחנו רואים אותו. בגודל של כדור טניס, ועם רעש של רחפן עצבני כזה, והתחיל להסתובב בתוך המונית, הנוסעים נבהלו, הנהג נבהל מהמשקל של העשרה נוסעים, והנהג עצמו שנבהל, המונית התחילה להתעדכל מצד לצד, והשתפשפה בגדר בטיחות בצד הדרך, וברוך השם, המונית, הנהג הצליח לעצור את המונית ללא פגיעה בגוף,
המונית טיפה השתפשפה בדלתות, מישהו יצא ופתח את הדלתות האחוריות במהירות, והדבור יצא החוצה ונעלם. חזרו זה החיות, זה... היה... הנה החיות רעות שהופיע בתפילה, כן. כן, ואחרי הטלטלה הזאת של המונית, הנהג חזר בזהירות, הוא היה בהלם, חזר לנהיגה שלו, נוצר שקט במונית, והוא אמר, רבותיי, אני מבקש סליחה שזלזלתי בדברי חכמים, ולא הייתי צריך לדבר ככה. הסבירו לו האנשים שכל מה שחכמים תקנו וכתבו בתפילות, זה הכל מדויק, כל מילה יש לה משמעות, ובימינו אולי גם אפשר להבין מה זה הצילנו מחיות רעות. הסביר שם מישהו במונית שחיות רעות זה כל דבר שהוא בעצם ביולוגי. זה יכול להיות גם חיידק, זה יכול להיות גם נגיף, גם דבור וגם נמר אימתני ומסוכן. ושוברים שתיקה גם, גם שוברים שתיקה. זה גם נכלל. אז אנחנו, בעזרת השם, הולכים מפה לכיוון טבריה. יאללה, יוצאים לדרך. כן, בטבריה נמצא התנא רבי מאיר בעל הנס. כולם מכירים אותו שם מול החוף הנפרד, מי שלא מכיר, אז יורדים לטבריה ופונים ימינה לכיוון חמי טבריה שם, נסיעה של דקה אחרי חמי טבריה, ימינה למעלה, תרימו את הראש לכיוון ההר, אתם תראו את הציון של רבי מאיר בעל הנס, שהוא היה גר צדק, רבי מאיר בעל הנס, והצדיקות שלו והמעצים שלו באמת הם ידועים. אז אני אביא לכם את הסיפור מהתלמוד הירושלמי במסכת סוטה פרק א', שהיה מספר את זה זכריה חתנו של רבי לוי. אז הוא מספר, רבי מאיר היה יושב ודורש בכל ליל שבת בבית הכנסת של חמת, וכנראה באזור הזה שם. הייתה שם אישה אחת עומדת ושומעת את הדרשה שלו, ופעם אחת העריך רבי מאיר בדרשה שלו, והמתינה עד שסיים, היא מכבדת תלמידי חכמים, האישה הזאת, וכשבאה לביתה, מצאה שהנר קבע. מה שאנחנו מדליקים היום נרות שבת, זה נרות שבדרך כלל היו מדליקים אותם משום שלום בית. מה הכוונה? לא היה חשמל אז, וכשהיו מדליקים נרות שבת, זה בעצם נרות של הסעודה של שבת. והיא התעכבה שם עם הדרשה של רבי מאיר, וכשהגיעה הביתה, הנר קבע. אמר לה בעלה, איכן היית עד עכשיו? אמרה לו, שומעת הייתי בדרשת דורש. הכוונה, שומעת הייתי את דרשת רבי מאיר. ובעלה היה אדם לצן. לצן בלשון חזן, חזל, זה לא לצן שאנחנו מכירים היום. לצן זה אדם שמזלזל ולועד לרבנים ודרשנים. מושב לצים, כן. מושב לצים, זה כאילו... בדיוק, זה יכול להיות בן אדם מאוד רציני. יכול להיות בן אדם מאוד רציני, אבל הוא מספיק שהוא מעקם את האף שלו, שהוא שומע שמדברים על רבנים או על דרשנים, הוא אומר לך, והם בדרך כלל אין להם שום הבנה בדברי תורה. זאת הבעיה, זה יכול להיות פרופסור למתמטיקה, ומכבדים אותו מצד המתמטיקה. אבל בדברי תורה אין להם שום ידע, ולכן מכבדים אותם מצד הידיעות שלהם, ואז נוצר פה איזה בלבול. למשל, אני הייתי שומע על הרב יוסי הרמה ולא לאיינשטיין בדברי תורה. או, יפה, אמרת את המשפט, אני גם שומע על הרב יוסי הרמה לפני איינשטיין, כי... יפה, כי איינשטיין היה אדיר וגאון עולם, אבל עד כמה שידוע לי, ואני לא רוצה לזלזל בכבודו חד ושלום, כי אני מאוד מעריך אותו, הוא היה גם אדם מאוד מאמין, עד כמה שידוע לי, אבל אם הייתי רוצה לשאול הלכה, הייתי הולך לשאול רב. נחזור לעניין שלנו. היא חוזרת הביתה, והנר התקבע וחושך, ובעלה אומר לה, בעלה שהיה לצן כמו שאמרנו, אמר לה, את לא נכנסת הביתה עד שתלכי ותרקי בפניו של הדרשן הזה. הכוונה היא אמורה, הכוונה הוא מכריח אותה ללכת לרבי מאיר בעל הנס ולירוק לו בפנים. אז האישה הזאת הייתה צדיקה ויראת שמיים, יצאה מביתה, ישבה שבת ראשונה, שנייה ושלישית, כוונה כבר שלושה שבועות לא הייתה בבית, היא לא תעשה את המעשה הזה, יש לה יראת שמיים. אמרו לה השכנות שלה, מה אתם עדיין בכעס? בואי נלך איתך אצל הרב, אצל הדרשן. כיוון שראה אותן רבי מאיר כתוב בגמרא, צפה ברוח הקודש,
הוא הבין מה העניין, ועשה את עצמו כאילו יש לו דלקת בעיניים. אמר להם לנשים האלה, אולי יש ביניכם איזו אישה שיודעת לרפא דלקת עיניים, אמרו לשכנות שלה, תלכי מהר, זו הזדמנות שלך, תרפאי אותו, זו הזדמנות, ותרקי לו בתוך העין. ככה הוא ביקש. הלכה, וכיוון שהיא ישבה לפניו, הייתה מתייראה מפניו, הכוונה, היא לא יכלה בכלל להעיז, לירוק לו בפנים, רק לשבת יד רבי מאיר בעל נס, זה היה יראת כבוד מאוד גדולה. אמרה לו, רבי, אין אני יודעת ללחוש לעין, הכוונה, האמת, כבוד הרב, אני לא יודעת לרפא עיניים. אמר לה, אף על פי כן, אפילו ככה, תעזרי לי, תרקי לי בפניי 7 פעמים בהתרפא. והיא עשתה כך, ירקה לו 7 פעמים, לכאורה מי ששומע את הסיפור הזה עכשיו בבית, הצופים שלנו של הבוקר עם מני הסייג, אומרים, מה זה הדברים האלה, איזה עתיקים האנשים האלה, לירוק בעין כדי לרפא את העין, מה זה הרוק הזה? אז רבותיי, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, הרוק שיש לנו בפה, יש לו תפקידים גדולים ורבים, הוא מפרק את המזון, הוא משמש כאן כמו נוזל שיחה בתוך הפה, יש אנשים שיש להם יורמש בפה וזה קשה להם, אבל בעניין שלנו רבי מאיר מגלה לנו שברוק יש חומרים שיוצרים הגנה גם מפני חיידקים ונגיפים, והרוק כידוע הוא מנקה את החיידקים ויש לו תרכובות של אנזימים שהם אנטי בקטריאליים ואנטי ויראליים, ובאמת הוא עוזר לזיהומים. רבי מאיר, עליו השלום, הבין גם ברפואה ובאנטומיה, ולצערנו נגמר לנו הזמן, גם חרגנו, כי הסיפורים שלך תמיד מעניינים. אז אני רק אסיים אותם בחצי דקה, אז רבי מאיר, כמו שאמרנו, אמר לה, לכי, ותגידי לבעלך, שאתה ביקשת שאני ארק לרב בפנים פעם אחת, ואני עשיתי את זה 7 פעמים. אמרו לו, התלמידים, כבוד הרב, ככה אתה מבזה את התורה, ככה הם מבזים אותנו. אם היית מבקש, לא היינו הולכים להביא אותו, ולדבר איתו, ולהלקות אותו, הבן אדם הזה שמתנהג ככה. אמר להם, רבי מאיר, של מי הכבוד יותר גדול, של רבי מאיר או של בורא עולם? אמרו לו של בורא עולם. אז ידוע שבורא עולם מסכים ששם השם ימחק במים, מה שהכהן היה עושה מן טקס כזה, באישה שחשדו בה, שהיא הלכה חס ושלום עם איש אחר, היה מן טקס כזה שהיו לוקחים קלף ורושמים את שם השם ומטילים אותו במים. ושם ידוע שהשם יתברך אמר, ששמו ימחה במים בשביל שלום בית. אז זה מה שרבי מאיר אומר להם. אם כבוד השם יתברך עושה דבר כזה בשביל שלום בית, אז אני לא אמחל על כבודי בשביל שלום בית. עד כאן. מוסר אדיר וסיפור גדול. תודה רבה. חזק וברוך. חזק וברוך, שמעון פרץ, שמעון פרץ, כן? שלום פרץ, כן, שלום פרץ, כן, שמעון, נו. שלום פרץ, תבורך, אמן. תבורך, אמן, תודה רבה, שבת שלום, כל טוב. על הסיפור מעניין, בלי ספק, אבל זמננו תמיד קצר, ואנחנו עכשיו, יש לנו הפסקה או שעוברים לרן סנדלר? הפסקה, אז הפסקה קצרה וחוזרים עם רן סנדלר, זמר שאתם פשוט לא תאמינו, כבר. אהלן, אהלן, חברים, חזרנו מהפסקה עם שני הילדים המתוקים של הרב. הנה, תהל, תהל ליד הרב. ואליה. ואליה לידי, הם באו יושבו לידינו. אגב, המורה שלהם בבית ספר, הם באו עם אבא היום לתוכנית טלוויזיה. יש להם אישור חד פעמי. אז הנה, האישור שהם עם אבא, הם לא במו שום מקום אחר. הם באו לראות את אבא משדר, מלמד תורה את עם ישראל. והנה הם פה החמודים. אתם יכולים לחזור לשבת, מתוקים. ראית כבוד הרב? הנה, עכשיו יש להם חוויה. יש להם אישור עכשיו. אישור וחוויה. עכשיו, בזמן שנותר לנו עד ההפסקה, רן סנדלר יהיה איתנו בשעה הבאה, כי אנחנו רוצים להשקיע בו יותר זמן, ונשאר לנו מעט. אז אתה יכול לדבר על מה שאתה רוצה, על פרשת השבוע, על... כן, כן, אחרי שכן, נטענו ככה באיזשהו מקום של אנשים שאולי עושים שנאת חינם, אני מדבר עכשיו מני על הארגונים שדיברנו בהתחלה, זה מתין את הנשמה בצד אוי ואבוי, זה דבר שהוא... באמת צריך להיפסק השנאת חינם ואהבת חינם. לכן כתוב בפרשה, אנחנו בפרשת ויקל פקודי, זה שתי פרשות מחוברות, וכל העניין של הפרשה הזה, קודם כל אלוקים מצווה את עם ישראל בהתחלת הפרשה על השבת קודש.
ואחרי זה את מלאכת המשכן. אחד מהסיבות שהקדוש ברוך הוא מצווה על שמירת השבת ואחרי זה מלאכת המשכן, להקדים לומר לך שמלאכת המשכן לא פותרת מהשבת. ברגע ששבת נכנסת, אז אפילו מלאכת המשכן, אפילו העבודה במשכן של הקדוש ברוך הוא, אפילו אלוקים שובת ביום השבת. לכן אלוקים ציווה קודם כל את השבת ואחרי זה מלאכת המשכן. כל המהות מני של מלאכת המשכן והקמת המשכן, זה היה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוככם. כל המהות שאדם ישים את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלו, לעשות לו מקדש בתוך הלב, לא רק לדבר על הקדוש ברוך הוא, לא רק להביט בהשם, אלא עשייה של מקדש. ומתי באמת הוא קם המשכן? בדיוק בראש חודש ניסן, אנחנו שבוע הבא נכנסים לראש חודש ניסן, חודש מאוד שלא אומרים בו תחנון, לא יורדים לבית העלמין בהזכרות, חודש מאוד מבורך, חודש של גאולה, וזה פלא פלאים שבאמת אני מתאר לעצמי שבכניסת החודש כבר בעזרת השם יהיה גאולה כללית לעם ישראל מהקורונה, וזה לא סתם מתחבר לימים האלה. ולכן במלאכת המשכן היה שם אחד מהדברים, זה החושן והאפוד שהכהן הגדול היה שם, ושם היה אורים ותומים, היה 12 אבנים עם השמות של כל השבטים, ועוד השמות של אותיות של אברהם, יצחק ויעקב, שיחד שבטי ישורון. ושם שעם ישראל היו שואלים שאלות מהותיות לגבי הציבור, אז שם ההורים, המילים, היו ממש מהירות, וככה עם ישראל היה יודע מה לעשות, אם זה לצאת למלחמה, אם זה לשפוט כל מיני דיני משפט של הציבור, ככה עם ישראל היה הולך על פי הורים ותומים. אז בימינו אין לנו הורים ותומים, אבל יש לנו תלמידי חכמים שאנחנו צריכים להקשיב להם, ואחד מהדברים שהתלמידי חכמים פסקו בזמן האחרון לסוגיה מהותית לציבור, זה היה בעניין הקורונה, החיסונים ולא החיסונים, והרב יצחק יוסף, הרב הראשי, והרבה גדולי דור שפסקו שכמובן ללכת ולהתחסן ממקום של צו השעה, ומספיק שגדולי דור אומרים אנחנו צריכים לעשות את כל אשר ירוחה, מורך, אפילו יגידו לך על ימין שמאל, השמאל ימין, עושים מה שגדולי דור אומרים, זה אמונת חכמים. ובכללי אנחנו בימים שמאוד מאוד גדולים לעם ישראל, שבהם אנחנו צריכים לעשות את ההפוך מבצלם, והפוך בשוברים שתיקה, צריכים לעשות אהבת חינם. צריך לעשות אחדות בעם ישראל. ואחד מהדברים שמפלגים את העם, ומצד השני מאחדים את העם, זה הלשון של האדם, הפה של האדם. הפה של האדם הורס והפה של האדם בונה, ויכול להרוס אנשים אחרים ויכול לבנות בני האדם אחרים. ולכן אלוקים נתן לנו את הכלי, בצד אחד כלי משחית שדבר עליו בוות וחיים ביד הלשון. יש ביטה שזה לאו דווקא ביטה שהיא גשמית, אלא היא ביטה רוחנית, שאדם יכול להרוג מישהו ברוחניות שלו, להביא אותו למצב שהוא יושב בבית, בעצבות שלו, במרמור שלו, בגלל שאתה דיברת עליו, בגלל שאמרת עליו דברים שלא צריכים להאמר. גם אם האדם טעה ועשה תשובה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אף אדם אחר בעולם לא יכול לדון, אלא לדון לכל אחד לכף זכות. וזה המקדש שאלוקים אמר, ועשו לי מקדש ושחדתי בתוככם. אני רוצה להיות אתכם בתוך כל המסעות, אני רוצה להיות בתוככם בהקמת המשכן שעם ישראל עוברים ממקום למקום, אני רוצה להיות אתכם. כבוד הרב, זה מעציב אותי שאני צריך לסיים, כי אנחנו רוצים להפסקה ואז חדשות, אבל אני חייב להמשיך לשמוע אותך, לא יעזור כלום. אז הפסקה וחדשות, ואז נמשיך לשמוע את כבוד הרב, ודבר דבור על אופניו, פיו מפיק מרגליות, שהשם ישמור לנו אותו. חוזרים עוד מעט. אהלן, תודה שחזרתם, אני עדיין מבואס שאני נאלץ לקטוע את דברי הרב, והוא ימשיך אותם עוד מעט, אבל עכשיו אנחנו מגיעים למה שמקודם היה צריך להגיע והתעכב, וזה קודם כל קליפ של הזמר הנפלא רן סנדלר, שתכף נדבר איתו, בואו נראה קליפ ונתענג עליו. I see the crystal raindrops fall and the beauty of it all when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us, building those
those castles in the sky, just the two of us, you and I. Ooh, ain't no sunshine when she's gone, only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone, but this house just ain't no home. Anytime she goes away, another day, staring out of my window, thinking about tomorrow, wishing things would clear. No need to rush, I ain't gonna worry. Any moment of sorrow is about to disappear. Sometimes I tell myself I'm better off without you. Then I realize the emptiness I feel inside without you, and find a way to make it through another day. וואו, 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 האמת, אני מודה, אני מה זה נהניתי מהקטע הזה, אני כבר הרבה זמן לא שמעתי את רנס אנדלר, כי אין אירועים, הוא מופיע בהמון אירועים, ולא היו אירועים בשנה האחרונה, והתגעגעתי להופעה. מה אתה אומר, כבוד הרב? אתה... מדהים, מדהים, מדהים. איזה לוק, איזה קול, איזה יופי. רנס אנדלר, אתה איתנו? בוקר טוב, מני, בוקר טוב, כבוד הרב, מה שלומכם? בוקר טוב, אחי, תודה רבה, באמת, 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 מכל הלב. זה היה קטע ענק, באמת קטע ענק. קול מיוחד, רן, באמת. קול מיוחד וביצוע, שמע, זה לבצע קאברים של זמרים אחרים גדולים, לא תמיד כזה, הוא עושה את זה מושלם. מאיפה ההופעה הזאת? זה הופעה לדעתי שהייתה באנגליה. באנגליה? כן, אני מופיע בכל העולם. אני עובד עם חברה מאוד גדולה, חברת הפקה, בגלל שתעשי מוזיקה. ואנחנו מופיעים בכל העולם, ברוך השם, ליהודים, ללא יהודים. איזה יופי. תגביר קצת, יש לך קול יפה, אז למה אתה מדבר חלש? תגביר אותו. אני לא מדבר חלש, אני מדבר דווקא די חזק. רציתי קודם כל להגיד לך מזל טוב על התוכנית וגם על לטמה. תודה רבה, תודה. שיעמול בהצלחה. תודה, אנחנו בתוכנית שלנו, תוכנית הבוקר במיוחד, אנחנו קודם כל סוקרים את כל הכישרונות האלה שלא רואים אותם מספיק. אני לא רואה את רנס אנדלר מספיק במדיה שלנו, וכנראה בחול אתה עוד יותר מן הסתם פופולרי ומוכר. בארץ אני רוצה לראות אותך יותר, אז אני רוצה דרך התוכנית הצנועה שלי לתת במה לזמרים המוכשרים. אולי הוא ימיני, בגלל זה לא נותנים לו במה. אולי, ראית, כבוד הרב כבר למד, אמר, אולי אתה ימני, אולי אתה ימני, לא נותנים לך. אגב, הוא כן ימני, הוא כן ימני, אני יכול לחשוף את זה. אולי זה באמת אחת הסיבות. אז מה, תגיד לי, אתה כבר מצחצח את החרבות, לא יודע מה, אין לי ביטוי אחר לקראת סיום המגפה ופתיחת כל הזה, עולם התרבות, והחתונות, והאירועים. כן. כן, קודם כל, ברוך השם שנפתח העולם. וברוך, ובעזרת השם גם הוא לא ייסגר שוב. בוא נגיד קודם כל את הדבר הזה. דבר שני, אין ספק שעקב הדעות שלי, אני נחסם בהרבה מאוד מקומות, ולא נותנים לי להתקרב. כמה אני שומע את זה, כמה אני שומע את זה, יאללה, זה נמאס. תנו לנו... אני מקבל את זה בשתי סיבות. אחת, יש בורא לעולם ותודה לאל, הוא דואג לפרנסה שלי ולא אנשים שבשערי התרבות. בהחלט. השתבח שמו, גם בתקופת הקורונה. הרב התאהב בך עכשיו, זהו. עם השתבח שמו והזה, הרב התאהב ברן סנדלר. לא, באמת. תשמע, אני אדם מאמין, אני שומר שבת, שומר מצוות, שומר חגי ישראל. תודה לאל, תודה לאל שאנחנו, אתה יודע, גם בתקופת הקורונה הוא דאג לנו שלא נגיע למצב של פת לחם. כל המקרים, רוב המקרים שראית שלאנשים לא היה מה לאכול, ואנשים באמת התקשו, זה קורא את הלב, אין ספק. אין ספק, זה גומר אותך לראות את זה. והשתדלתי לעזור למי שאני רק יכול במסגרת היכולת שלי.
אבל, אבל תשמע, בורא עולם החליט כרגע שעוצרים את העולם, עוצרים את העולם, אז לקחנו שנת שבתון, ברוך השם, והכל בסדר, אני לא מודאג, הכל בסדר, הכל טוב. כמו שצריך, זו הגישה הנכונה, ואני שמח שאני שומע אנשים שלא מתלוננים ולא מאשימים אף אחד. זה כבר דבר גדול. תגיד, ו... זה עזור, זה בחיית מני. נכון, אתה צודק, בהחלט. בכי לא פתר כלום אף פעם. ותגיד לי איך אתה, למה אתה הכי מתגעגע, למופעים בחול או לאירועים בארץ, לחתונות שאתה עושה ו... ועוד? תשמע, אני אוהב את הכל, אני מרגש אותי לראות חתן וקלה, לראות את הניצוץ שיש להם בעיניים, לראות אותם שמחים, לראות אותם עושים את הצד הראשון לחיים האמיתיים, כי בוא נודה בזה, עד שאתה מתחתן, אתה יודע כלום שום דבר מהחיים שלך. ואתה יודע, להיות נוכח בכל כך הרבה אירועים של אנשים, שזה עושה להם כל כך כל כך טוב, ולדעת שבחרו בך, דווקא בך, להיות איתם בקטע הזה, זה מרגש, זה מחמם את הלב. אתה יודע שאתה עושה משהו נכון, תודה לאל. וזהו, מתגעגע לדבר הזה. מעולה, מעולה. יש לך להקה, נכון? להקה, אתה בא מגיע עם להקה כשאתה מגיע לחתונה. כן, יש לנו להקה גדולה, יש לי הרכב של חינות. תשמע, אני זמר די מורכב, כי אני נשאר ב-15 שפות בסגנונות. אז יש לי פתרון מוזיקלי לכל אירוע ולכל מטרה. אתה קרוב לשלמה המלך, יש לי גם להקה ורים של הקווינה הגדית. כבוד הרב אמר שאתה קרוב לשלמה המלך. רק בשפת החיות נשאר לך לשיר, ואתה תתחיל להופיע באירועים של כלבלבים גם, לא יודע. הלוואי, קטונתי, הלוואי. כבוד הרב, יש לך משהו להגיד, כמובן לברך את רן סטנדלר. על האמונה שלך ועל הלב שלך, שניכר בדבריך, גם האדם צנוע וענב אתה, אשריך ואשר חלקך, שבאמת השם שלך הולך לפניך, ויש לך קול מדהים, נדעמתי לשמוע, את הקול שלך, ואלו שסוגרים לך דלת, אלוקים יפתח לך מאות דלתות. אשריך ואשריך, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתצליח בכל מה שתעשה, נשמה יקרה. תודה. אמן ואמן. האמת, העליתי אותך רק כדי לקבל ברכה מהרב, זה קודם כל. תודה רבה. השאר זה בונוס. השאר זה בונוס. אז רן סנדלר, אנחנו מה זה נהננו, האמת, תשלח לי מדי פעם קטעים כאלה, גם נעלה אותם בתוכנית, בלי קשר לרעיון, יש פה... אני יכול לשלוח לך ארגזים, אתה תיזהר במה שאתה מבקש. הכל טוב, תביא ארגזים, יש לי, נשלח את הילדים, ואתה יודע עכשיו, למה אנחנו עושים ילדים? שיהיה מישארים יביא קניות מלמטה, נשלח אותם לביא את הארגזים, ונסתדר, אחי. רן, מני זה אדם שבאמת נלחם מלחמת קודש בדיוק על העקרונות שאתה מדבר עליהם. ובאמת, אם אתה מחובר למני והוא אומר לך דברים כאלה, זה מני ממש קרוב לאנשים שצנועים ויש להם את הענבה הזאת, וזה החיבורים האלה, זה חיבורים שמסמכים את אלוקים וירים. ראוי, הכי ראוי בעולם, רן, תעלה מעלה מעלה בעזרת השם, רן. אמן, אמן, רן סנדלר. בעזרת השם. תודה רבה. אוהבים אותך, ותתן בראש. תודה כבוד הרב. תודה, תצליח. כל טוב רן צדיק. שבת שלום, להתראות, בהצלחה. שבת שלום. ביי אחינו. ביי ביי. אוקיי, אחרי שנהננו מרן סנדלר, אנחנו נעשה איזה הפסקונת, נירגע וכבר חוזרים. אהלן, תודה שחזרתם. כבוד הרב, למי אתה הכי מתגעגע מלפני שבוע? חי ורונן. לחי ורונן דודוב. אז בואו נראה איזה קליפ, איזה סרטון שלהם, ונעבור אליהם. בבקשה. יקומין כמדונת, יקומין מן מדונם, יקומין חודוי רבון עולמים, יקומין חודוי רבון עולמים. משפחה, מה זו משפחה? משפחה זו אהבה וצלילים. משפחה אלה הריחות, אבל עזבו אתכם. מה זו משפחה בוחרית? אז מה זו משפחה בוחרית? קור. שעמום. כן. אין, הם לא יושבים ביחד גם אף פעם. כשקונים דירה. לא עוזרים, מה פתאום? יש רגעים שרק הבוחרים מכירים, שהם השפה שלנו, שרק אנחנו יודעים.
הלחמוניה עוד יחולו אבותנו בערות במצרים. כל דכפין יתה ויחוח, כל דכפין יתה ויפסק, אז שתך עובדי לשנה הבא בערות במצרים בני חורין. אלה רגעים של משפחה. חג הפסח מתקרב ואיתו תמיכה בסלי המזון מטעם קונגרס יהודי בוכרה, בהובלתו של נשיא הקונגרס מר לב לוייב. ערב פסח, תקופת הקורונה, יש משפחות שלא יוכלו לחגוג וליהנות בריחות המוכרים, ברגעים שמחים ואהובים. הם המשפחה שלנו, ואנחנו נאמץ אותה. לחצו על הקישור המצורף וקחו חלק בשמחה של האחים שלנו, ונהיה כולנו סביב שולחן החג כמשפחה אחת, משפחה בוכרית. יאו, יאו. האמת, הצליחו כמובן להצחיק ולרגש. הצלחתם לרגש אותי, אחי, וגם את כבוד הרב. הצלחתם לרגש אותנו. אני לא ציפיתי לזה. האמת שזה מדובר פה בקליפ, בסרטון שקורא לאנשים לתרום לנזקקים, וסחתן עליכם. תכף אנחנו נגיד בדיוק למי פונים, על מה לוחצים ובשביל לעזור, אתה יודע. אבל סחתן עליכם. אתם יודעים, בין כל הדברים שאנחנו עושים, אנחנו מחויבים תמיד, תמיד, תמיד גם לעזור ולראות את אלה שקשה להם, את הנזקקים, ואנחנו עושים את זה כל השנה, אבל במיוחד לפני פסח, קמחא דפסחא, זה משהו שמבחינתנו חיוני, ולקחנו את זה השנה עוד צעד אחד קדימה עם קונגרס יהודי בוכרה, לעזור לכל, שלא יהיה יהודי בכלל בעולם, אבל גר, איך אומרים, אני אהיה חג קודמים, שלא יהיה יהודי בוכרי שישב בשולחן החג ויהיה חסר לו משהו. לזה אנחנו דואגים השנה בעזרת השם. שהשם יברך אתכם על זה, ותעלו מעלה מעלה, ותהיו צמד האחים הקומיקאים הגדול בעולם. מדהים, אשריכם. אמן ואמן. מה שלומכם? עכשיו אפשר להתחיל. וכבוד הרב, אני קלטתי מה קורה פה, אתם שניכם. אני קלטתי את זה. אתם עליתם על פורמט פצצתי שעובד כבר אלפי שנים. אתם גנבתם אותו בבית כנסת. כן. הנה, הגבאי. רגע, אתה גם היית מעלה את כולם לשידור, מעלה את כולם לתורה, מדבר איתם קצת, ואז, בשביל מי שברח, אתה קורא לרב. אתה מתברך אותו, תגיע אליו משהו. אבל אתם מפסידים את הצד הכלכלי, הפיננסי של כל התוכנית הזאת. אתה בסוף לא אומר לו, מתכבד כמה, תבין, כאילו כל הקטע של כל זה, בשביל לשאוק את זה, אבל זה אתם דלגים. אנחנו נעשה את זה עכשיו, כן, עלייה לברכה לכבוד הרב, כן, כמה? זרקו, מחיר. פעמיים חי, כן, תעלה עליו, תעלה עליו. הוא אמר 200 חי. מה אכפת לו? הוא אומר חי, פעמיים, 10 פעמים חי, נגיד, אני קוראים לרונן כמה זה יעלה לי. אתה יודע מה זה רונן עכשיו? אני צריך משקלת בשביל רונן, עזוב אותי. רונן אחד לפי חישוב שלי מהיר, רונן זה 306. זה כבר 306. כן, כן. זה 20 פעם חי, מה אכפת לו, הוא מתלהם, פעמיים חי. תגיד 10 פעמים רונן, אני רוצה גבר. בסוף הקטע הרב יברך את שניכם, אני הגבאי, אני אבקש מהרב שיברך את שניכם בסוף הקטע, ואת התרומה שלכם אתם כבר נותנים לעמותה, לעניין הזה של סלי מזון לנזקקים, יהדות בוכרה במיוחד. מה עושים בימים אלה? מה קורה, תספרו לנו? אז רציתי לספר לך באמת בהקשר הזה של ה... אתה יודע, של העדה הבוכרית, של מי שאנחנו, באנו משם, ואנחנו הפכנו, לא יודע אם קורא את זה בעל כוחנו, כי רצינו אפילו, אבל להיות איזה שוק של סמל אפילו כבר של, של העדה הזאת, וכל מה שיצרנו בחיינו, יצרנו משם, וגם את הסדרה שלנו, איפה אתה חי, שאתה בוודאי ראית, ואפילו עזרת לנו. סדרה מעולה, ביטים, סדרה מעולה. ואני לא יודע אם כבוד הרב גם צפה בסדרה, ואם לא, זו העת. אז באמת היא עוסקת
במשפחה שלנו, משפחה בוחרית, בבחור צעיר, שזה סיפור אמיתי, ככה לקחנו את הסיפור של שנינו, של חי ושלי, ושמנו אותה בדמות אחת של בחור, שרוצה לפרוץ את המסגרות, ללמוד, כן, ללמוד משחק, לנסות לצאת עם מישהי שהיא לא בוחרית, לנסות לא להיות בתוך העסק המשפחתי של הצילום, וללכת לשידוכים בתוך העדה, אלא קצת, אתה יודע, בוחרי החדש. וניסינו להראות את זה גם בסדרה שלנו, ולקחנו קטעים אפילו מהחיים שקראו לנו שהכנסנו לסדרה. יש שם הקטע שקרה לי בחיים, שהייתה לי חברה אשכנזייה כשהייתי בן 17-18, בחורה נפלאה, שהוזמנו למשפחה של, של אחי, וזה אחי, יש לו חמו, אני אתאר לכם במשפט, חמו זה, זה בוחר עם כיפה גדולה ככה על הראש, שירשה ולא ממש קם מהשולחן, שתבינו את הבן. רק אוכל. ועכשיו, האשכנזייה שלי לא רגילה שאנחנו, בית בכל מקרה שם אמיתי, והיא לא רגילה שהגברים יושבים, והיא כל הזמן הולכת, מביאה מנה, מוציאה מנה, מנקה מהשולחן, שם השולחן, והגברים קצת פרזיטים, יושבים ולא כך עושים כלום. אז, והיא לא דיברה מילה, ובסוף, בסוף הערב היא התיישבה, כבר הייתה גמורה בכפיות, בעוגות והכפיות, ככה הוציאה את העוגות וישבה. ואז אותו חמו של אחי אמר לחברה שלי, האקסית שלי, אומר לה... תביא בבקשה כפיות פה. סליחה, אבל אני כבר ממש עייפה, כאילו, אתה יכול לקום, לקחת בעצמך. בסדר, אין בעיה. את תשבי, אני ושלום, וזזה, וגדליה, וירוחם, ובנימין, אנחנו כולנו נקום, נלך, נביא לך כפיות שתשבי ותאכלי עוגות. לא, זה לא מה שביקשתי, לא צריך שתביא לי, רק תביא לעצמך. לא, לא, את תשבי, אל תעשי שום דבר. אנחנו גברים נקום, כולנו נביא לך... אבל אני לא ביקשתי את זה, אני תזזתי פה מהבוקר, מהיום, אנחנו פה כל היום, כל אנשים עובדות, ואתם יושבים שם, וכאילו, תיקח בעצמך, לא יקרה לך כלום. ואני יושב שם, תוקע בדיוק כזה בסנדוויץ' כזה, שהוציאו כזה של הסוף, ועוד היא עושה לי, תגיד משהו, ואני עם ה... כל פעם, מה את עצמך לזה? עכשיו תצאי מזה, נשמה, מה את רוצה ממני? אם את מדברת פה. בדבר הזה... סיפור אמיתי מהאים שלנו, כמובן שבסוף היא כמובן הלכה, בכתה והביאה להם את זה, וסיפור קטן מהחיים שקרה לנו, ועוד המון כאלה נכנסו לתוך הסדרה הזאת, וזה, וניסינו דרך הדבר הזה קצת לבעות את העדה שלנו, איך דברים נראים מבפנים ואיך דברים נראים מבחוץ. כל יום קוראים דברים מצחיקים. אני עוד זוכר את הביקורת, את הביקורות הטובות, פעם ראשונה שהביקורות צדקו בטלוויזיה. זה היה במקרה של האחים דודו. כן. אני מסכים. אתה יודע אבל למה הם צדקו, מני? כי הם פחדו לכל אחד איזה שכן בוחרי, איזה מישהו במקולת בוחרי. יודעים איפה הכתבים גרים, יודעים איזה סטנציות במקולת. יביא להם חלב בבוקל, הם לא הם חכמים. הייתה אחלה סדרה מצחיקה ומרגשת. רגע, אתה שיחקת את חי, נכון? את אחיך כאילו. רונן. הגענו למין עמק שווה כזה, שכשהדמות בעצם, שסובב סביבה זה הדמות הראשית היא חי, קראנו לה חי, ואני שיחקתי אותה, וככה הכל היה... זה מזכיר קצת שנות ה-80, שדניאל שיחק את אבא שלו, שלום, משחק, שזה קצת דומה, יפה מאוד. אתמול קראנו דבר נורא מצחיק, אמיתי, אמיתי, אמיתי. הרב הראשי של העדה הבוחרית, הרב הלל חיימוב, הזמין אותי אליו הביתה כדי לצלם שולחן פסח כהלכתו, ככה כמו שהיו נוהגים לעשות אבותינו, עם ג'ומה, לבוש בוחרי, כובעים בוחרים, בניגונים בוחרים, בשירה בוחרית, עם זמרים ועם פייטנים ועם רבנים, ואנחנו שחקנים ישבנו, עשינו שולחן יפהפה. כדי לצלם את זה בפסח, כדי כמובן. כדי לעשות בפסח, לקראת פסח סרטונים, שהציבור יראה וילמד וישמע וקצת מבית אבא. וכשסיימנו הכל, שם באמת עשינו הלחמניה ומצות וחרוסת וקרפס וכל הברכות. סדר קהילתו ממש, בלי להגיד ברוב המקרים את שם השם כשלא היה נחות. וכשסיימנו את הצילומים, וזה היה קשה, זה היה איזה 5-6 שעות צילומים, קיבלו את המצלמות, הוצאנו שיבס, הוצאנו אוכל, ישבנו, אכלנו, שתינו, התחלנו לשיר שירים בהנאה גדולה לכל מי שהיה שם באמת בשביל הכיף. והצלם, הוא חייב להמשיך לצלם, אז הוא לקח את הטלפון שלו ועשה לייב. פועלה אותנו בלייב, אנחנו לא יודעים, אנחנו שרים, אוכלים מצות, אוכלים חרוסת, אוכלים קרפס, מה שנשאר לשולחן, ביצה וזרוע, והוא מצלם הכל, והווידאו הזה מגיע בלייב לכל העולם. אנשים שולחים לי הודעת חי, הכל בסדר איתכם? תגיד לי, הרב, לא נשתגע? מה קורה? מה זה ליל הסדר היום? מה קרה? איך הגיעו המצות?
האמת, מה הוא אומר להם? אני אומר להם, תשמעו, הרב הרים טלפון היום, אמרו, תבואו, אני עושה ליל הסדר. רב, מה נגיד לו? אם הוא עושה ליל הסדר, אז באנו, אז עשינו ליל הסדר היום. כנס לפייסבוק, תראה את הכנס. כן, אני רק מקווה שלא עשיתם מדורה בט"ו בשבט עם הרב, אני כבר לא יודע מה, השתבשו עליכם בחגים. כל העולם אנשים משתגעים, חלק כותבים בתגובות, כנראה שזה מנהג שעושים אבותינו לפני חג הפסח, מתחילים למצוא חידוקים, אין שום צידוק. מה אתה אומר? יש איזה, חי ורונל, יש איזה מנהג מסוים כאילו, או שהכל, כאילו, בין הסדר של הבוחרים, או שהכל ככה אותו... האמת שכן. מה היה המנהג הזה עם המגבת שמרביצים לנו? הרי את הפיקומן מישהו אמור להיות אחראי עליו, ואז אם הוא נגנב, אז באים לאותו אחראי עם מגבת, ומרביצים לו עם מגבת, דורשים ממנו שיחזיר את האפיקומן. ואם הוא לא מצליח להחזיר את האפיקומן, הוא חייב שמישהו ילך, יחפש אותו, ויביא לו את האפיקומן כדי שהוא יחזיר. זה שמביא, מקבל את המתנה. אבל המנהג שלנו זה ממש להרביץ, לא סתם... מגבת, עכשיו אף אחד לא מודה שהוא זה שגנב את האפיקומן, אז כאילו עם המגבת, טוב, אחרי זה בילדות שלי, היו עוברים חצי מהאנשים ופורקים אותם עם מגבת. טוב שאתה לא מרוקאי, עוברים עם סכינים. טוב שאתה לא יתוש, כי זה המרוקאים אצלנו, הגבות זה ליתושים, יתושים רואים מגבת אצלנו, מקבלים רעדה וחלחלה, אבל נהננו מהסיפורים. לא יודע, יש לנו, מרוקאים יש גם מנהגים מוזרים בין ליל הסדר? יש לכם את הביבילו הזה? שלא, נראה לי גם יש לכם, לא? שעוברים עם המגש מעל הראשים? עם המגש הגדול מעל הראשים של כל היושבים? יש לכם את זה? לבוחרים? לא, אבל מה שיש אצלנו זה דוד שיש לו ספר של כל האגדה בבוחרית. אז אנחנו לא מספיק שצריכים לקרוא את כל האגדה בעברית, כל פסקה הוא גם קורא בבוחרית. אבל זה ביבי, זה נשמע מספיק. מה אתה אומר? זה כנראה ליל הסדר מסתיים בט"ו בשבט, איזה ט"ו בשבט הבק? אולי יצא בסוף הבק, זה פרק בשנות ה-80, שאתה רואה כבר בשעה 12 בלילה את כל הילדים, כולנו כבר ישנים, כבר גמורים, עוד לא אכלנו כלום, ועוד הוא קורא בבוחרית. אז אצלנו יש חד גדיה במרוקאית, זה כן, חד גדיה במרוקאית, גם בארמית ובמרוקאית. אתמול אנחנו הקלטנו את אחד, זה מה ששמעתם עכשיו דרך אגב, השיר שהתחלנו זה אחד מי יודע בבוחרית, יש לו את אחד מי יודע בבוחרית, שיר מקסים יפהפה, צילמנו אותו אתמול, נעלה אותו כקליפ גם. בעזרת השם, רגע, לפני שאנחנו מסיימים, תגידו לנו מהר למי פונים בעניין התרומה לקליפ, מה, נכנסים לפייסבוק שלכם? פשוט להיכנס לפייסבוק שלנו, רונן, אין חי דוידוב, למי שבאמת ידו כן משגת ויכול לעזור לכאלה שעברו שנה לא קלה, ואנחנו רוצים שכל בית בישראל, וכמובן גם הבוחרים שלנו, שלא יהיה אחד כזה שבפסח לא יהיה לו מה לאכול, אז מי שיכול להיכנס לרונן אין חי דוידוב בפייסבוק, או רונן דוידוב, או חי דוידוב, תבורכו, אמן, אתם... שכחנו משהו, מני. אמן, אמן, להיכנס לחי ורונן דוידוב. הנה, אנחנו אותם לתרומות, לא, על זה. חי שקלים. התרומה שלכם לרב, כבוד הרב, אז תן להם מהר ברכה, כי אנחנו נשיג חי שקלים. כל ברכה בחינם $1,000. יאללה, בוא תן להם איזה ברכה ככה לקראת שבת. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם בעזרת השם על הלב שלכם, ברכה, הצלחה וישוע, כל מה שתעשו, תצליחו בעזרת השם. אמן, אמן. אתם, אשיכם, טפיכם, ילדיכם, כל מה שתעשו, אלוקים ייתן לכם ברכה, ישרי שכינתו ביניכם, אמן כן יהי רצון. אמן, תבורכו אחים דוד, אוהבים אתכם. אני תורם 100 שקלים. או, 100 שקלים זה 100, זה 100, בדיוק. זה 100,000 דולר, הסתבכת. רגע, תגיד לי, כבוד הרב, אתה עושה אותה ברכה לכולם או שאתה מגוון בברכות? איך זה עובד? כי אתה כל היום, כאילו ככה כבר שנים. איך זה עובד? זה מה שאלוקים מוציא מהפה, תאמין לי. מה שהקדוש ברוך הוא מוציא מהפה, ככה מתברך. הוא רב מגוון והכל מהלב. ואנחנו אוהבים אתכם, אחים דוידוב, דש לנשים היפות והטובות ולילדים. שבת שלום, להתראות. שבת שלום, להתראות. חמודים הם, תאמין לי כבוד הרב. מדהימים, מדהימים, מדהימים. אני משוגע עליהם. אז אנחנו נצא להפסקונת וכבר חוזרים. תודה ששבתם אלינו. כבוד הרב, אתה כידוע אוהב אנשים שהם משעשעים ומצחיקים, ואתה גם מחובר ליוסי וידר שלנו, לא סתם, נכון? ולאחים דוידו ולרונן גרם,
ועוד ועוד, לירן יקוטי, אתה מחובר לכל האנשים המצחיקים והטובים, ועכשיו אני רוצה לחבר אותך גם ללויס אפוטה, שהוא אחד המצחיקים, אז בוא נראה איזה קליפ בחירות, לא יודע אם הוא עדכני לבחירות האלה, אבל תראה איזה יפה זה, איזה קליפ על הבחירות, בוא נראה. בחירות, רבותיי, בחירות! בברית, הבטחות ושיפורים, מסורת ברצפה, המחירים עולים, יוצאים לרחובות בגלל יוקר המחיה. רק שלא יגעו לי במחיר של המחיה. שאין מפכר למשטרה הדלפות מחקירות פותחות בהדורה כל חשוד הופך מיד למטרה גם אם החשד הוא כאילו ונכמורה מהמנהרות שכחנו וגם את החפירות מחמאס וחיזבאללה שיושבים על הגדרות גם באיראן שכחנו וצל החקירות נשאיר הכל בצד עד אחרי הבחירות בעיקר בוא נשכוח את אחינו החרדים נגנו בכינורות הגבירו את הקצב בכי ובמחולות שוב עם הגפיים נגנו בכיכרות נגנו שוב הגענו ליום הבחירות לכול להצביע כן, האמת זה השיר הזה הוא רלוונטי כל חצי שנה בישראל, אפילו פחות. וזה יפה מאוד. כל הדמויות האלה שראית, כולם זה לוי ספוטה, ויש לו עוד מגוון של דמויות שהוא עושה. בחור סופר מצחיק ומוכשר, ותכף מנסים להעלות אותו בזום. אם לא הצליחו להעלות אותו בזום, נעלה אותו בטלפון. אם לא הצליחו בטלפון, נעלה אותו על ראש שמחתנו. על ראש שמחתנו. או, השלמת את זה יפה, כבוד הרב. אז לוי ספוטה הוא קומיקאי מאוד מאוד ותיק, במיוחד באזור הצפון, והוא גם כתב ועשה הצגות, חוץ ממופע היחיד שיש לו, הוא גם כתב ועשה הצגות, וגם אנחנו רוצים לדבר איתו על הצגה שעכשיו, יפה. ברגע זה יוצאת עולה הצגה שהוא כתב, ואנחנו... דבר מאוד. הוא מחובר כבר? לויס? לויס מחובר? בוקר טוב. רגע, אז זה טלפונית בסוף? זה לא בזום? כן. אז זה בסדר. אנחנו ראינו אותך עכשיו בקליפ הזה, נראה לי היה יפה ודי ממצא. כבוד הרב מאוד מאוד התפעל. מתי עשית את... אני פה עם כבוד הרב יוסי ירם, אה? שלום, כבוד הרב. לכם צדיק, שלום צדיק. תגיד לנו, לויס יקירנו, הקליפ הזה הוא בטח היה מהבחירות הקודמות, נכון? כי זה כל 5 דקות בחירות, אפשר לעשות קליפ ולרוץ איתו כל החיים פה. אבל האקטואליות תמיד נשארת, כי התדירות של הבחירות היא כל כך גדולה, שהדברים נשארים אקטואליים ורלוונטיים.
זה כל דמות בחירות, כל דמות, כמה היו שם דמויות. היו שם איזה שבע דמויות לדעתי. יש לנו עוד דמויות. לפחות שבע דמויות, ויש לו עוד בארסנל, הוא כולו דמויות הבן אדם הזה, אני לא יודע אם הוא ימשיך. הוא התחלנו עם לויס, לא יודע עם איפה נסיים, עם איזה בן אדם נסיים, אני לא יכול להבטיח כלום. אני רוצה בשנייה אחת, קודם כל לברך את כבוד הרב, כאן ראש הממשלה. אני נהנה לשמוע את הדרשות שלך. מני היקר, אני רוצה לומר לכם שאני עסוק עד מעל הראש. אני מסתובב בכל הארץ, אין מקום שאני לא מגיע. מה שאני אעשה בשעה אחת, כל המתחרים לא יעשו בשנה אחת. עם זה אני מסכים, עם זה אני מסכים. רגע, ומה יש, יש לנו גם את הרוסים האקורדיון שיש לו משהו להגיד על הבחירות לדעתי. אני רוצה להגיד שאנחנו כולם מצביעים זה רק ביבי. הוא להביא חיסונים זה של פייזר, לא רוצים חיסונים של ספוטניק 5. זה סוד שלי, עשה חיסון ספוטניק 5, גדל לו שערות באוזניים. זה פייזר זה טוב. רגע, תגיד לי, אתה לא ליברמן? זה לא ליברמן? לא, לא, לא. לא, לא, זה מדבר פקה-פקה, לא, לא. אנחנו רק ביבי. רק ביבי, זה תמיד נעים לשמוע. תגיד לי, לויס, יש לך איזו הצגה חדשה עכשיו על כל נושא ימי הקורונה ועוד עם שחקנים מעולים, משובחים משנות ה-80 ביניהם, זו יפה לוי, זו שרלין מוראי, וכמובן בוזגלו היקר. ושמוליק ספן. שמוליק ספן גם בהצגה? כן, הוא השכן העיראקי. לא ידעתי. דיברנו השבוע עם אח שלו מאיר, שהוא איש צדיק. נכון. אז הזכרנו את שמוליק שגדלנו עליו, על שמוליק ספן הבדרן של טירה, שגדלנו, טירת כרמל. אז איך הולכת ההצגה? ההצגה היא דוברת עברית. כי פעם שעברה יצאתי לסבב הצגה מרוקאית. הפעם ההצגה העברית, אנחנו לקחנו את כל מה שחווינו בתקופת הקורונה, ההתמודדות של האנשים בבית, אבל הבאנו את זה בצורה קומית, והזוג שמשחקים, אני ויפה לוי, אנחנו ההורים המרוקאים שיש לנו בת בבית, שאנחנו פשוט לא יודעים עם מה להתמודד, עם הקורונה המשרובה או שנתמודד עם הנגיף שיש לנו בבית. מי זה הבת? הבת זה שרלין, שרלין. שרלין, שרלין היא הבת, הבנתי. כן, היא כזאת טיפוס של כזאת עם כוחה שהיא השתלטה על הבית, ואז קוראים לרב, האמא קוראת לרב, אז מגיע הרב, על מנת לתת להם קצת חיזוקים ולתאר את הבית. הרב זה, רגע, הרב זה ניסו בוזגלו? לא, הרב זה אני משחק גם את הרב. אתה הרב משחק גם את הרב, אוקיי. הרב מערוף, לא הייתה צרה שלא מצא לה פתרון. זה נשמע כמו אמנון יצחק על ספידים כזה, לא יודע, נשמע לך כזה. נכון, נזכיר אותו קצת. אני אישית משחק בהצגה, אני מגלם ארבעה דמויות. וואו. כן, כן, אני משחק את הרופא הרוסי שאימא מזמינה בשביל שנותן משהו להרגיע ילדה. ואני משחק את השכן כהן. שהוא המרוקאי העתיק של פעם, שהוא נכנס וכל פעם מבקשים משהו מהמשפחה. והאימא שחוזרת מהקניות עם כל הנייר טואלט, ועם כל ה... זה אומר לה, יצג ביצים, אומרת לו, איפה ביצים? מאיפה תמצא ביצים? פשוט לקחנו את כל מה שקרה מהסגר הראשון, והבאנו את זה לבמה. מעניין, מעניין. רגע, ניסו בוזגלו, שאני מאוד אוהב אותו, מה הוא משחק? ניסו בוזגלו הוא קודם כל העוזר של הרב. הוא העוזר של הרב. כן. הוא קונדסון לא קטן, הוא משחק עוד דמות אחת של קוקו השכן. גם לכם יש קוקו? תראה, יש לך את יפה לוי ויש לך את קוקו השכן, תראה, כמו בשנות ה-80, יאללה. בקיצור, שעה וחצי מני, אתה מגיע אליי בעזרת השם בלי נדר למוצקין, באמת, בעזרת השם, אני מחוסן, יש לי תו ירוק, אני יכול להיכנס. כולנו מחוסנים. רגע, ועשית איזה הצגת, כאילו, הצגה גנרלית וכאלה? אנחנו עכשיו עושים בנערי, אנחנו פותחים, כי איך אומרים, מצפון תיפתח הטובה, אנחנו מתחילים בפרימיירה בנעריה. קודם כל חשוב להדגיש שזה לכל הקהלים, שזה, אנחנו, איך אומרים, אין אצלנו כללות ואין אצלנו דברים כאלה, הכל, איך אומרים, הכל נקי. לכל גיל. כמו שאומרים, מי, איך כתוב על המשחקים? מ-3 עד 100? לא יודע, כאילו, לכל הגילאים, כן.
אנחנו פשוט הבאנו שפה נקייה, פשוט לשמח את עם ישראל. אני חושב שהקהל צמא. אני איתך, בלי ספק, כמי ש... מי שקשור בתחום הזה, כן, ברור, הקהל צמא, והקהל גם יגיע, הקהל גם יגיע, בעזרת השם. כן, כן, יש לזה כבר בז, ובאמת הרבה מתעניינים, ובשם השם, נעשה ונצליח, מה שנקרא. אמן ואמן. אתה כתבת את ההצגה? אני כתבתי את ההצגה, כן. סחתן עליך. אנחנו נגיע בהזדמנות הקרובה לראות את התוצרת. והבאת אחלה שחקנים, תשמע, זה כבר... קאס יפה, קאס מקצועי וקאס באמת יוצא מן הכלל. אני אגיד לך את האמת, אנחנו בחזרות פשוט נקראים בצחוק, אתה יודע, רק לעשות... תדע לך שזה אומר הרבה, זה אומר הרבה. כשצוחקים בחזרות, זה אומר הרבה על התגובה של הצופים והקהל בעתיד, בעזרת השם. בעזרת השם. סחתן עליך. כל מה שאפשר לשמח את עם ישראל, אנחנו עושים. אנחנו מסכימים איתך, ואנחנו עוקבים אחריך, ומבסוטים מהסרטונים, ואוהבים אותך. כבוד הרב, מילה ללוויס... אגב, לוויס ספוטה זה מרוקאי לבן, יותר אפילו, יש לבן יותר מני, ומתי אנחנו עושים התראיות לזה. צדיק יקר, אלוקים ייתן לך ברכה והצלחה, ותמשיך לשמח את עם ישראל. מי שמשמח את עם ישראל, זה תפקיד מאוד חשוב שאלוקים נתן לאדם להיות שחקן, להיות קומיקאי. את כל הדמויות שאתה עכשיו, רק לשמוע אותך, זה כבר לחייך בתוך הלב. וככה אלוקים בעזרה שמתן לך שמחה פנימית, ותמשיך לשמח את עם ישראל. אמן. להצחיק את עם ישראל, אשריך. תודה את השם. אמן. בהצלחה גדולה, אחינו, תבורך. ודש... אוהב אתכם. תודה, תודה. דש חם לכל השחקנים. דש חמה, כן? הכי חשוב להגיד. אזרחי ישראל, לכו להצביע. או, זה הכי חשוב. לכו להצביע, ראש הממשלה מבקש, גם אני מבקש. ולהצביע נכון, כן? שזה בקשה יותר גדולה. רק נכון. יותר חשובה. תודה, אחינו. הצלחה ושבת שלום ודש לכולם. שבת שלום, בשורות טובות. תודה, כבוד הרב. שמשמור אותך. תבורך, להתראות. אז יש לנו הצגה. יש לנו עכשיו, נשאר לנו קצת זמן שאתה יכול להשלים, כבוד הרב, את מה ש... התחלת כן, קודם. התחלנו, כן, כן, בדברי תורה שהתחלנו, ואנחנו התחלנו עם זה, ונסיים בעזרת השם עם דברי תורה. זה הלכה שבאמת אדם שפוגש עם בן אדם, מתחיל איתו בדבר תורה, וגם מסיים איתו בדבר תורה. וגם יש איזושהי הלכה שאנשים צריכים לדעת, יש עניין שהתורה אומרת, שאדם שאומר למישהו, לך לשלום, התורה אומרת, תגיד לו, לך לשלום ובוא לשלום. כך תורה אומרת, לך לשלום ובוא לשלום. זה אחד מהדברים שסגולה, שהדרך תצליח. אז מני, אנחנו בתוך הקמת המשכן, ומקודם למדנו שהקדוש ברוך הוא ביקש מעם ישראל, אני רוצה להיות בתוככם, תקימו לי משכן, שאני אלך איתכם בכל, זה היה בדיוק אחרי שנה, כשנה לצאתי עם ישראל ממצרים, אז הוקם המשכן בראש חודש ניסן, ומשה רבנו בירך את עם ישראל אחרי הקמת המשכן, וראה שבאמת המשכן הוקם על פי כל ציווי השם, ובירך מה משה רבנו בירך את עם ישראל, היא רצון שתשרה שכינה, בתוככם, שהשכינה תשרה, וזה מה שמברכים זוג, זה מה שמברכים בית, שתשרה בתוך הבית שכינה, שתשרה בתוך הבית אהבה, וגם כל אדם. צריך לדעת שאלוקים, כמו שאלוקים רמז לנו לדורי דורות, שאני רוצה להיות עם עם ישראל בכל המסעים, בכל המסעות שלהם. ככה אני רוצה להיות איתך אישית, שים אותי בתוך הלב שלך, שים אותי במעשים שלך, אני אלך איתך איפה שתן לי ללכת. איפה שאדם אומר, בורא עולם, אני רוצה אותך פה, בורא עולם, אני רוצה אותך פה, וברגע שאדם אומר לבורא עולם, אבא, אני רוצה אותך פה בתוך הלב שלי. כי התורה התחילה באות ב' והצטיימה באות ל', זה הלב. אלוקים רוצה לשרות בתוך הלב שלנו, ואחרי זה לעשות את המעשים שהקדוש ברוך הוא רוצה, ואז השכינה שורה שם. אחד מהדברים, מני שהיו בתוך המשכן, זה היה הכרובים. הכרובים זה היה משהו פלא עצום וענק, שזה היה פרצוף של תינוק מצד אחד, פרצוף של תינוקת מצד שני. עם כנפיים, הסתכלו אחד על השני. כן, והם מסתכלים שהאדם היה בא ומקריב קורבן, אז היה אדם חטא בחטא מסוים, ואז הוא מביא פר, הוא מביא כבש, קורבן לפי החטא, והכהן מקריב את זה בין שני הקרובים, ואם הקדוש ברוך הוא היה מתרצה לאדם, זאת אומרת שסלח לו, אז הקרובים המסתובבים כלפי הכהן, וזה היה שהתרצה בורא עולם ומחל וסלח על החטא. ואם לא, אז הקרובים שהיו מוצקים מזהב, היו נעמדים.
והתורה אומרת שאם הקרובים לא הוזזים, סימן שאלוקים לא מחל וסלח. אז מה היה נעשה באותו רגע? איך באמת האלוקים היה מתרצה לאותו אדם שהביא את הפר או את הכבש, את הקורבן, כדי להתרצות ולהקיס סליחה על החטא? התורה אומרת, פלא פלאות, התורה אומרת, אחת הסיבות שבא שירה לעולם, בא עולם המוזיקה לעולם, הראשונים שניגנו שירה בעולם, אלו היו הלוויים. התורה אומרת שהלוי היה בא, אותו בן אדם שאלוקים לא התרצה, כי הלב לא נפתח, אלוקים רחמד עלי בבאי, אלוקים בבני, תן לי את הלב שלך, אלוקים חשוב לו הלב שלנו. ולכן כתוב, אחד המרבה, אחד הממית, ובלבד שיקבל ליבו לשמיים. ולכן הלוי היה בא, והיה מסתכל על הבן אדם שהקריב קורבן שאלוקים לא התרצה לקורבן שלו, כי הלב שלו לא נפתח לבקש סליחה מהלב, והלוי היה מסתכל על האדם, והוא היה מנגן לו את הניגון שבדיוק מתאים ללב שלו, כדי שיפתח הלב שלו. ואז אדם היה לשומע ניגון מסוים שקשור לשורש נשמתו, לכן יש הרבה אנשים ששומעים שיר מסוים ופתאום הלב שלהם נפתח לכיוון רגשות של עצב, ויש כאלה שומעים שיר והלב נפתח לכיוון של שמחה, כל אחד על פי מה הנשמה שלו. לכן עולם השירה ועולם המוזיקה זה עולם מאוד גבוה, הוא ממש צמוד להיכל רוח הקודש ולהיכל השמחה, כי זה עולמות שתלויים אחד בשני. ולכן זה הסיבה שבני אדם נמשכים לכל מיני מוזיקה למיניהם, אחת הסיבות שבא ניגון לעולם כדי לפתוח ולעורר את הלב של האדם. ולכן גם האדם שמדבר עם השם ומתבודד עם הקדוש ברוך הוא, הוא צריך לדעת שאפילו איזה ניגון מסוים, איזה משהו בליבו, יכול לפתוח את הלב שלו, וזה היה אפילו בתוך הקרבת הקורבנות, בתוך המשקל עצמו. כן, זה מזכיר לי את מה שקוראים בבוקר, את הקטע של כל יום, השיר שהיו שירים הלוויים על הדוכן. בדיוק. זה כאילו, אז הלוויים היו חתיכת להקה, אבל להקה... וגם התורה אומרת, מי שהיה שומע את הניגון של הלוויים, הייתה פורחת נשמתו ברוב הניגון, אבל זה ראיה, אתה פעמים שומע איזה שיר ששמעת לפני שנים רבות, פתאום אתה נזכר באותה תקופה, כי העולם הניגון הוא עולם מאוד עמוק בלב שלנו, ולכן גם פה צריך לשמוע, לדעת לשמוע באמת את השירים הנכונים, כדי להכניס שמחה בלב של כל אחד מאיתנו, ולא שירים שמכניסים לעצבות, גם אנחנו בתקופה שצריך לדלג עליה, וממש תעצומות נפש גדולים מאוד כדי להתגבר, אז עולם השירה והשמחה צריך להכניס בתוך ליבנו. תודה רבה, כבוד הרב. בס, אתה תמיד נשאר, רוצים לשמוע אותך עוד, אבל יש סד של זמן, אז אנחנו מסיימים, הייתה אחלה תוכנית. עם כבוד הרב לשבת זה כבר אחלה, אז כל השאר זה בונוס. תודה רבה לכל המרויינים, תודה רבה לכבוד הרב הצדיק, תודה רבה ליוחאי, תודה רבה ללימור, ליורם, לאדם, לכל אנשי ערוץ 20. תודה רבה לצופים, ותודה רבה לחיילי צבא הגנה לישראל ולכוחות הביטחון, שבלעדיכם מה אנחנו, מי אנחנו ומי שיגע בכם, כולל שוברים שתיקה, אנחנו שבור לו את הידיים. שבת שלום ומבורך את עם ישראל, ונתראה בעזרת השם. יום ראשון כנראה. ביי ביי.